שמי עדינה משה, ואני חזרתי משבי החמאס. אבל השארתי שם את החברים הטובים שלי מקיבוץ ניר עוז, שנשארו שם, והם די הרבה. כולם מבוגרים מאוד, עם מחלות רקע קשות וללא תרופות מתאימות. אני אופליה רוידמן, בת 77, גרתי בניר עוז, משם לתחו אותי. בטרקטור, הייתי בטרקטור, ברספה של טרקטור. בבית הם עשו לי עם רובה פצע גדול ביד. שמי מרגלית מוזס, אני מקיבוץ ניר עוז. בשבת, השבעה באוקטובר, הורידו אותי למנהרה. אני בלילה משתמשת במכשיר נשימה. ואני לקחתי אותו איתי, כדי שאני אוכל לישון. והוא האחר שהיה, התעצבן עליי ולקח ממני את המכשיר, ואז... קוראים לי מאיה רגב, נחטפתי עם אחי הקטן ועם אחד החברים הכי טובים שלי. אני תאי רגב, הייתי בשבי החמאס 54 יום. הימים שם עוברים כמו נצח. הימים שם קשים מאוד. ואני מדבר, אם זה הרעב, אם זה הגעגוע למשפחה, אם זה המנטליות הקשה, התנאים הקשים. כל יום שם הוא כמו גיהנום. פחד לא נורמלי. אפס שינה בלילה. הגעגועים הם מטורפים, והחוסר ידיעה הוא פשוט מפחיד. מצב המזון שמה הלך להידרדר. הגענו בסופו של דבר לאכילת אורז בלבד. פחדתי מאוד, שבועיים ראשונות. חשבתי שאני אהיה משוגע. בגלל הייתי לבד, הייתי כמעט בלי אור, הייתי כמעט מאוכל. האוכל היה לי מאוד חשוב שאני יש לי ביד או במגידה. הזכיר לי הנושא של השואה. אני אוכלת חתיכות פיתה בשביל מחר שיהיה לי אוכל. 49 יום לא ישנתי. היו קשיים נפשיים, היו קשיים פיזיים, וכל יום שעובר זה נעשה יותר ויותר קשה. המצב של להיות חטופים במנהרות או איפה שלא נמצאים, זה מצב בלתי נסבל, קשה מאוד, ועם תנאים לא תנאים. אני מבקשת, אני יודעת שעובדים הרבה על עניין הזה. אבל יש עוד אנשים שמחכים מאוד לחיות בחוץ. אני מבקשת שאתם עושים הרבה הרבה כוח בשביל כולם יוצאים מהר מהר. הימים זה מאוד קשים. יום אחד זה כמו שבוע שלם. ואנה, דאגו לכך. שקודם כל לשחרר את כולם, להחזיר אותם הביתה, ואחר כך תנקטו בפעולות צבאיות. עומר עדיין שם, ואני יודע מה עובר שם. אני יודע איזה פחד יש שם. צריך להחזיר את עומר ואת כל החטופים עכשיו. כמה שיותר מהר.